ברוכים הבאים לעוד חרוז בשרשרת 555 מבית היוצר של יעל מילו. היום אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, בה מספרים על אירוע מקרי בחיינו שהפך לבעל השפעה על אנשים רבים. אנחנו מבינים את התהליך על פי המתכון הסרנדיפיטי מבית היוצר של תמרה טילמן, המעבדה לפוטנציאל האנושי שממוקם בבוסטון בפילוסופית יקום מקביל. גם אני וגם מיכל עשינו קורס יקום מקביל, ולאחרונה היינו באקסלרטור של תמרה. ויש לי את העונג ואת הכבוד להכיר לכם את מיכל כץ יתרון, שהיא גם פסיכותרפיסטית שמאבחנת אנשים דרך כפות הרגליים, וגם יש לה גישה משלה שאומרת בואי נזהה מי את ומה את ומה משרת אותך היום, והיא משלבת את כל הגישות האלה ביחד. מגיל צעיר מתבוננת באנשים, אבל היא הגיעה להכל בסדרה של אירועים מקריים. אז מיכל, בואי תציגי את עצמך. אמ, קודם כל, אני פסיכותרפיסטית. קודם כל, תודה רבה. אני פסיכותרפיסטית. הלימודים שלי, לימודי הבסיס היו בעבודה סוציאלית, כששם הדגש היה על כוחות, איפה בן אדם יכול, איך לעודד אותו, ולא על הבעיות, למרות שהיו בעיות. אני משלבת כבר למעלה מ-30 שנה עבודה דרך הגוף, ואני פיתחתי אבחון דרך כפות רגליים שמבוסס על ארבעת האלמנטים. ומה שיש באלמנטים, אדמה, מים, אש, אוויר, שיש בהם פשטות מאוד גדולה, מזה בנוי העולם, ואנחנו חיים את העולם בחיים שלנו. יש לנו רגשות, יש לנו גוף, יש לנו פעולות, יש לנו מחשבות, ובאמת התפיסה שאני עובדת בה בגדול היא לראות מי הבן אדם, קודם כל מי הבן אדם ולא קודם כל מה הבעיה, כי יש משמעות מאוד מאוד גדולה למי האדם בקשר למה דרך ההתמודדות שלו כאשר מופיע קושי. ומי הבן אדם אני לומדת דרכו, דרך שאלות, דרך כפות הרגליים שלו, דרך הבעת הרצונות שלו, הדאגות שלו, וככה מתחיל תהליך. התהליך הזה יכול להיות סביב נושא ספציפי כמו מקצוע, בחירה מקצועית, זה יכול להיות קשור בחיים האישיים. אז זה ככה בגדול. אני מאוהבת בעבודה עם אנשים, זה משהו שאני מרגישה שאני עושה מתמיד, והשתתפתי בקורסים של תמרה, גם ביקום מקביל וגם באקסלרטור, ואחד מהדברים שהפילו לי אסימון דרך הקורס ודרך השיחות עם תמרה, זה לקחת מקריות, לראות את חוסר המקריות בה, שמבחינתי זה כמו להגיד, היה שם משהו, נעצרתי, למדתי ובחרתי. ודווקא בימים האחרונים, אחרי כל כך הרבה זמן שאני כבר עוסקת בזה וחושבת לכתוב ומתלבטת אם כן או לא וזה, פתאום הבנתי שכל הדרך שלי היא מחרוזת של דברים, של אירועים, של החלטות, של בחירות, שאני יכולה בבירור לראות מזיכרון מאוד ספציפי מגיל 5. אז וזה הפיל לי את האסימון ביג טיים, ולמדתי לא מעט. אני חייבת לומר שכבר מהשיחת הכנה שהייתה לנו, כבר עשה לי חשק לבוא אלייך ולעבור אבחון מהסוג הזה. עכשיו בדברים שככה אמרת, אני ישר שמעתי על כוחות, ישר הסתכלות על כוחות, על יכולות, על מה יש ולא על מה אין. אפשר ללמוד את מה שאת עושה? את השיטה המיוחדת שאת עובדת איתה? קודם כל אפשר ללמוד אני קוראת לזה גישה. יכול להיות שזו איזושהי התנגדות של הדור שלי לשיטות, אבל את הכלי האבחוני בהחלט אפשר ללמוד. אני מלמדת את זה גם לא בהקשר רק של כפות הרגליים, אלא דרך האלמנטים, אבל אפשר ללמוד אבחון דרך כפות רגליים, אלא
כל אחד ייגש לאבחון אה, מתוך מי שהוא. יש אנשים שהם יותר ויזואליים, יש אנשים שהם יותר שמיעתיים. אני למשל זוכרת סיפורים, ואז אני לא צריכה לזכור, אלא פשוט להיכנס לתוך הסיפור. וזה היופי, כי כשלוקחים כלי אבחוני, אה, מצרפים לזה נושא שמעניין אותנו. למשל, אם מישהו מתעניין בהתמכרות, אז את תוכלי לדייק את האבחון לנושא שלך. ואגב, מה שמחבר בינך לביני, אה, גם את עובדת סוציאלית, זה ההסתכלות על היכולות של האדם, ולתת שם את העידוד, את זה לחזק. מהשיחה בינינו ראיתי שזה מאוד והיות ואני נפגש. הגעתי לעולמות של עבודה סוציאלית דרך מקריות, והסיפור שלך מתחיל במקריות, בזיכרון ילדות, שזה בכלל מתחבר ליקום מקביל ששתינו עשינו אצל תמרה, שמדבר גם על מקריות אבל גם על פוטנציאל. הייתי רוצה שככה קצת ספרי על האירועים המקריים שהיו לך בחיים, שהביאו אותך לאיפה שאת היום, הביאו אותך לפתח את הגישה הייחודית שיש לך. בואי תשתפי אותנו באותה מקריות, באותו אירוע ייחודי שהיה. אני אתחיל גיל 5 ואני אקפוץ משם אחר כך לאירוע יותר מאוחר. גיל 5, אבא שלי שהיה עם נכות והיה צריך לעבור החלפת מפרק ירח, אנחנו מדברים על 1958, הוא היה בבית חולים שבועיים ואז הביאו אותו הביתה והוא שכב חצי שנה עם רגל למעלה. אני הייתי ילדה, הגעתי הביתה ופגשתי שם אישה מאוד מיוחדת, שלמדה אצל פלדנקרייס, אצל משה פלדנקרייס, והיא באה אליו כמה פעמים בשבוע ועבדה איתו. אני הייתי מאוד סקרנית, הבאתי כיסא קטן כזה של ילדים והתיישבתי. היא הסתכלה ואבא שלי אמר זה בסדר, היא ילדה שהיא יודעת לשבת בשקט, זה בסדר. ואני באופן קבוע הייתי חוזרת מהגן, כותפת לאבא שלי פרחים בדרך, ומתיישבת על הכיסא ומקשיבה. עכשיו, אני זוכרת את הסיטואציה, את הכיסא, את איפה הוא שכב, את איך הוא היה סקרן, את איך היא הייתה. אני לא זוכרת מה היא אמרה, חוץ מדבר אחד, אבל כשאני הולכת לשם לסיטואציה, אני רואה כמה דברים למדתי שם. שנייה לפני תמרה, שממשיכה, אם אפשר מילה רק מה זה פלדנקרייס כמוני שפחות מכירים? משה פלדנקרייס היה מורה בעיקר לג'ודו, היה מורה לאומנויות לחימה, הוא היה מהאנשים שיזמו את כל השיטה של קרב מגע, ובנוסף הוא היה פיזיקאי, הוא למד מדעים, ויום אחד הוא התעורר בבוקר ולא הצליח לקום. ומתוך זה הוא פיתח את האפשרות לנוע בהתאם למה שהגוף מאפשר. זאת אומרת, לא בכוח, נגיד בקרב מגע יש הרבה שימוש בכוח, אלא הכוח היה במקרה הזה הרצון, והוא עבד עם הקשבה. והוא אמר שכמו שלא מלמדים תינוק לזחול, אנחנו בעצם צריכים לאפשר לאנשים את הצמיחה שלהם. יש לנו מה לעשות, אנחנו שואלים שאלות, אנחנו מאתגרים, אנחנו עושים כל מיני דברים, אבל האדם הוא שותף מלא בכל התהליך הזה. ואחד מהדברים שיש בפלדנקרייס זה מאוד להשקיע, מאוד להתאמן, ללמוד, וברכות, לא בכוח. זאת אומרת, יש שם גם את האלמנטים הפסיביים כמו אדמה ומים, שמאוד מושפעים מגרביטציה, וזה להניח, לעזוב, וגם את האלמנטים האקטיביים של חשיבה, החושים שמסתכלים ושומעים ורואים, וגם את אלמנט אש, הלהבות תמיד בכיוון למעלה. זה ככה על קצה המזלג. אז בואי תשתפי אותנו, מה למדת כילדה מפלדנקרייס ואחר כך כבוגרת בחיים הבוגרים?
כילדה ראיתי אותה משלבת, היא הייתה יקתה, אה, אישה באמת מדהימה, אה, גברת ירקוני, והיא הייתה מאוד אפילו חמורה ורכה בו זמנית. והדבר הראשון שאני זוכרת זה שהיא נכנסה, היא קודם כל הביטה. קודם כל אמרה שלום בלי מילים לבן אדם, וזה מאוד, מאוד היה חזק בשבילי. הדבר השני, היא הניחה יד ונכחה שם. דבר נוסף, היא לימדה אותו לדמיין את השרירים שלא יכלו לעבוד. זאת אומרת, היא השתמשה בדמיון מודרך, והיא ביקשה ממנו לעשות תרגילים ברגל השנייה, הבריאה, התקינה, וזה כמו שהרגל, ככה אני רואה, ככה אני רואה את זה היום, זו לא שפה של ילדה, אבל זה כאילו שהרגל הימנית הופכת להיות המנטורית של הרגל השמאלית. אבל הנוכחות שלה הייתה מאוד מרשימה, כי היא הייתה מאוד קפדנית ומדייקת, ומאוד רכה ומאפשרת חופש. אז בעצם את מדברת פה על עקרונות של דמיון, ועקרונות של אבחון, ועבודה שהיא ביחד, שהיא עבדה ביחד עם אבא שלך. זה לא רק שהיא עובדת ואבא שלך נח. עבודה מאוד משותפת. וככה נכון. התחלנו להגיד לפני כמה משפטים, האמת שהגישה של פלדנקרייז, אחרי שהסברת לי מה זה, באה מאוד לידי ביטוי בגישה שלך. אבל תוכל לעשות לנו את החיבורים קצת? איך זה באמת בא לידי ביטוי בחדר הטיפולים? בחדר הטיפולים זה מעניין, נגיד, מה את חושבת שהדבר הראשון שאני מסתכלת עליו כשאדם בא, כשאני לאבחון דרך כפות רגליים? על יציבה, למשל, על יציבות. זה הדבר הראשון אז שקופץ לי. כן, אז זה מאוד מעניין. הדבר הראשון שאני עושה, אני מסתכלת בעיניים, אני יוצרת קשר עין. איכשהו שמה משהו אה, פתאום מתרחב, פתאום מתבהר. אחר כך אני מסתכלת על יציבה, אני מסתכלת איך הוא נכנס, איך הוא במרחב, איך הוא עומד. אני הרבה פעמים רואה את כל המפרקים בריקוד ביניהם. ואנחנו כל הזמן בן אדם אחד, למשל עם הברכיים בגמישות יתר, זה מיד מופיע ביציבה. אחר כך אני מסתכלת בכפות הרגליים ומאפשרת להם לבוא אליי. זאת אומרת, אני בעצם לא מסתכלת, אלא מאפשרת לבן אדם לבוא אליי. ואני עם השאלה, מי את? מי אתה? לפני שאני שואלת מה באת לבקש ומה באת לשאול. אני בעצם שומעת, לך ממש מתארת יש פה תפיסה הוליסטית שלמה של גוף, של נפש, של גוף פיזי, של יציבה רגליים, ומערכת שלמה שעובדת ביחד. זה, נכון, נכון. וככה, התחלת ככה לספר איך זה עובד בגישה שלך, ואני ככה, אני מסתכלת עליי כעובדת סוציאלית, ואני חושבת רגע שכמו שאני כאן, ככה אני שם. כמו שאני בעבודה, ואני רואה את הדברים, ואני רואה את מה שאת תיארת כרגע, אני תוהה איפה זה קורה בעוד מקומות בחיים שלך, לא רק בחדר הטיפולים. תוכלי לשתף אותנו קצת? אני חושבת שזה מופיע בצורה שאני עושה בחירות בחיים. האירוע שאני רוצה לקפוץ אליו, שהוא גם לגמרי סרנדיפיטי, השתחררתי מהצבא אה, כקצינת הדרכה ופיקוד, השתחררתי והייתי רשומה לבית ספר לעבודה סוציאלית, כי ידעתי שאני רוצה לעבוד עם ילדים ולהיות מטפלת במוזיקה. זה היה יום חמישי, בשבת פרצה מלחמת יום כיפור, ביום ראשון התקשרו אליי והזמינו אותי וביקשו ממני, והגעתי קצת יותר מוקדם והסתובבתי, שאלו אותי אם אני רוצה להיות קצינה בבור, אם אני חושבת שאני מתאימה להיות פקיד,
בבור כמנהלת לשכה. אמרתי, אני חושבת שזה לא מתאים לי, אבל שתי דלתות מכם ראיתי שלט קצינות נפגעים. אני חושבת שזה יותר מתאים לי. אז אמרו לי, בסדר, תלכי. הלכתי, הצעתי, והייתי חצי שנה קצינת נפגעים בבתי חולים עם אנשים עם נכויות, במקרה. לקח לי לחבר את זה לאבא שלי, כי אבא שלי לא היה נכה, בעיניים שלי הוא היה איש קליל, מצליח, פרופסור באוניברסיטה, אה, ריקודי מאוד. ואחר כך הבנתי שיש איזשהו קשר, לא? ומשם, כשהשתחררתי מהצבא, כמובן הפסדתי חלק גדול משנת הלימודים והרווחתי לימודים בענק. הלכתי ללמוד שיקום, אחר כך הקמתי מרכז לשיקום נכים, יחד עם מי שהיום אני נשואה לו. עברו הרבה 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 שנים בין זה לזה. ושם מאוד התחזקה ההסתכלות שלי על מה עושים במצב של טראומה, מה עושים במצב של אובדן, של משבר, איך מצד אחד מאפשרים לכאב ולקושי להיות נוכח, ולצד זה ממנפים אותו קדימה לחיים. זה חייב להיות קשור בפוטנציאל הבסיסי של מי הבן אדם. זאת אומרת, כל התפיסה של פיצויים, אני פחות מתחברת אליה בשיקום. זה יותר, ניקח את הבן אדם, מי הוא כמי שבא לעולם, מה הוא עבר בחיים שלו, מה הדברים שהוא למד מהסביבה שלו, מה הוא לימד מעצמו, מה הוא בוחר, וגם המציאות. כמו מגבלה היא מגבלה. אגב, כל בן אדם מוגבל, אנחנו נקרא לו מוגבל מנקודה מסוימת שיש הסכמה חברתית שהוא מוגבל. אבל אנחנו כולנו מוגבלים. אני חושבת שכוח הכבידה מלמד אותנו משהו על מגבלה. אנחנו לא יכולים אלא להיות מחוברים, מסונדלים אליו כל הזמן. אנחנו לא יכולים לא. אני שומעת פלדנקרייס פה לאורך כל השיחה שלנו, איך החוויית ילדות מגיל 5 שזורה בכל אירועי חייך. ואני כל הזמן בראש, תוך כדי השיחה שלנו, מחזיקה באמת את האבחון הזה שאת עושה דרך כפות הרגליים, אבחון שיש בו ראייה של כוחות. אני מחזיקה בראש את העבודה בשותפות עם המטופל, שאת לא עושה בשבילו, את עושה יחד איתו. ואני גם מחזיקה בראש את העניין של הדמיון. תוכלי להגיד על זה עוד כמה מילים ככה בהקשר של נפגעים, כי אני חושבת שאני מרגישה שזה מאוד רלוונטי להיום למצב בישראל, לטראומה, למה שאנחנו חווים היום בשנתיים האחרונות. כן. יש הרבה אנשים חוץ מפלדנקרייס שעושים את החיבורים האלה. היו לי, וזה עוד משהו שלמדתי במהלך החיים שלי, שכדאי ללמוד מכל אחד, מכל דבר, כל הזמן, וחשוב מאוד שיהיו מנטורים. זאת אומרת, בשבילי מנטור יכולה להיות אישה כמו תמרה טילמן שאני באה ללמוד אצלה, והסנדלר או החייט או אימא שלי או סבתא שלי שארגה על נול, ומה שעניין אותי בעיקר זו הפרימה. כשהיא טעתה היא פרמה, ואז היא שינתה את הסדר ובנתה מחדש. זאת אומרת, יש שם גם המון סבלנות לתהליך. אז זה גם כן נכנס לתוך העבודה שלי, סבלנות לתהליך וסבלנות גם למצבים שבהם אנחנו לא רואים, אנחנו לא יודעים. אנשים אומרים לי, אין לי מושג. אז אני אומרת, הכל בסדר שאין מושג, מה שקצת אולי כדאי שישתנה זה הטון. זאת אומרת, אני יכולה להגיד, אני לא יודעת מה אני עושה, או אני לא יודעת מה אני עושה, או מה אני אעשה. זאת אומרת, הטון זה למשל משהו שאני מאוד, האיך אומרים, מאוד מקשיבה לו, והרבה מהשינויים קוראים מזה. קוראים, קוראים, הם גם קוראים, הם קוראים לאדם לבוא. אני שומעת שחלק מהתהליך זה ללמד אנשים לשים סימני שאלה במקום סימן קריאה.
נכון אני גם מאוד. שומעת שחלק מהעבודה היא באמת עבודה של דמיון, כי הרבה פעמים אדם לא רואה, אחרי פציעה קשה הוא לא רואה איך הוא ילך, הוא לא רואה איך העתיד יכול לראות אחרת, שונה ממה שהוא רואה פה ועכשיו, ואני רואה פה מאוד חלק שקצת מחזיר אחורה, כי אני מניחה שגם בגיל 5, בשביל שאבא שלך יוכל לראות עתיד אחר, הוא היה צריך לדמיין איך הרגל והשריר יתפקדו בעתיד, כי אחרת בלי מחשבה כזאת אין התקדמות, זה לא מתפתח. ואני נכון. ככה מאוד סקרנית באמת איך זה עובד. אז אני רוצה, אני אעשה את זה קצר, אבל לא כל אדם יכול לדמיין, לא כל אדם מתחבר לדמיון. זה לפעמים בא דרך תחושה, דרך תחושה גופנית, זה לפעמים בא דרך זיכרון של ריח. זה לא חייב להיות לדמיין ויזואלית. זאת אומרת, לא עם כל אחד זה עובד. וזה יותר, זה לא תמיד לדמיין קדימה. לפעמים להפך, זה להיזכר אחורה בכל מיני מצבים שעברנו, מה נתן לנו כוח, מה אפשר לנו לצאת ממצב. זה כמו להתייעץ עם עצמי פעם. עכשיו, להתייעץ עם עצמי פעם זה גם להסתכל על מקומות שכשלתי, שטעיתי. זו גם יועצת מצוינת. להסתכל לא להתחרט, לא חרטות, אבל כן למידה. זאת אומרת, מה היה הדבר? עכשיו, אני בדברים הגדולים עוברת איזשהו תהליך, עולה, ואז מעכשיו לעכשיו חותכת. ככה בחרתי, ככה התפטרתי. ככה עשיתי המון החלטות, זה כמו לקפוץ למים, שהיה מאחורי זה איזשהו תהליך שלא עד הסוף היה בתודעה שלי, במודעות שלי. אני ככה ה- מאוד סקרנית על הגישה הזאת, ומעוררת בי הרבה מאוד סקרנות מתוך הדברים שאת מתארת. אני מניחה גם שמי שיושב כל הזמן סקרן לדעת מה השלב הבא, או איך עושים, וזה ככה, מה עורר בך סקרנות כשכל הזמן עברת משלב לשלב, מתפקיד לתפקיד? איך באמת החלטת? מה הדבר הבא שאני עושה? איך החלטתי, על פניו, איך שזה נראה בשטח, זה נפל הבורג. מה, היא עוזבת הוראה באוניברסיטה של 10 שנים, הוראה בסמינרים, ניהול מרכז שיקום, אה, עוזבת, מתפטרת, שוכרת חדר, שמה 2 כיסאות, זהו, ו, ומתחילה. שזו הייתה תקופה מאתגרת, אפילו לא הרגשתי את הפחד. הלא נראה זה תהליך של הרבה שאלות, של הרבה תשומת לב לכל מה שקשור לשביעות רצון סביב האם אני עושה את מה שאני מחויבת לעשות. ומה שאני מחויבת לעשות זה ללוות אנשים בחיים שלהם, במסע של החיים שלהם. זה מרתק אותי, זה מעניין אותי, וזה מופיע גם אצל האנשים שבאים אליי. זאת אומרת, אני שואלת אותם, מה מעניין אתכם? אז בטח, אני שומעת הרבה פעמים מה יכול כבר לעניין בבעיה. אז עושים איזשהו תהליך, אבל הם, אני מנסה לראות לא איך הם יכולים להתעניין בבעיה, אלא איך הם יכולים לראות את האוצרות, את הכישורים שלהם, את המתנות שאיתם הם באו לעולם, בראי או דרך מה שהם חוו. ופתאום הם עשירים. זה כמו שילד שיחק כדורגל, הוא לא הגיע לליגה, אבל הוא למד, אחד למד איך לעבוד בצוות, אחד למד איך להסתדר עם כישלון, אחד למד שהוא מפחד להיות שוער, אבל כבלם הוא יכול להיות מצוין. זאת אומרת, אחד למד על יחסים חברתיים, לא להיות כל הזמן לבד, אלא להיות בצוות. אחד למד לחלק הצלחה. אפשר רק מחוג שבן אדם היה ללמוד כל כך הרבה דברים. אני ככה, מסתכלת על כל חוג שעברתי, נגינה בתזמורת, כדורסל, תנועת נוער, אין סוף בתי ספר. וההסתכלות דרך המקריות שאיננה מקרית, הסרנדיפיטי, נותנת איזשהו שקט
שאוקיי, בסדר, קרה משהו, משהו פגש אותי, ההמתנה, ההתבוננות, זה משהו שהוא מאוד טבעי לי. זאת אומרת, אני פחות מיידית וספונטנית בתשובה. כששואלים אותי שאלה, אני רגע, שבבית ספר זה לא כל כך היה קל, כן? ואז אני מתחילה לחשוב על אפשרויות. זאת אומרת, זה לא אפשרות אחת לא טובה, אני מחפשת אפשרות אחרת. בגלל זה אני מדברת גם על צמתים. בצמתים יכולות להיות המון יציאות. זה לא רק בין אפשרות אחת לאפשרות שנייה. כן? טוב או רע, נכון, לא נכון. יש ריינג', יש אין סוף אפשרויות. אני רוצה להגיד גם שאני שומעת, שככה הזכרת מקודם את העניין של תהליך, ואני מאוד שומעת שבצמתים שהיית בהם לאורך החיים, את מאוד נותנת אמון בתהליך. עכשיו, אמון, אני אקח את זה ככה לטראסט, לא אמון במקום של אמונה, אלא אמון במקום של טראסט. את סומכת על התהליך, ואת מאוד סבלנית. את ככה לוקחת אוויר לנשימה, יש בך המון, את סומכת. את נותנת אמון בתהליך הזה, וכמו שאמרת, סגרתי, עזבתי, פתחתי, אני סבלנית, אני סבלנית למה שיבוא, אני סבלנית למה שיגיע, ו, וזה זה מעורר בי המון התפעלות, המקום הסבלני הזה שמחכה, שיודע שהדברים יגיעו. וזה מאוד אני, מחבר אותי למקום של סרנדיפיטי, שעושה פעולה, שמאוד ער וערני למה שאת צריכה, למה שנכון לך, וערני לדברים שקורים מסביב. ואני מבינה שגם מתוך מה שמתארת שהדברים הגיעו. זה נכון מאוד, את מאוד נוגעת במה שאני עושה ושחשוב לי, והקשבתי לך, וגם השיחה בינינו, ונראה לי שהסבלנות הזו והאפשרות להיות גמישה, אלה דברים שקיימים מאוד מאוד בעבודה שלך. הרי באים לאנשים שמתמודדים עם התמכרות, אז לא באים אליהם עם כוח כן או לא. נכון? יש שם המון חקירה ולמידה וכבוד לתהליך, זה מה שקלטתי ממך, זאת אומרת, יש מזעור אה, אה, של נזק, ולא בום טראח מפסיקים, נכון? אני חושבת שכן, אני מאוד מסכימה, ואני חושבת נכון. שבדומה ככה למה שדיברנו עד עכשיו, אנחנו תמיד נמצאים איפה שהאדם מולנו נמצא. אנחנו נמצאים איתו, אנחנו יושבים איתו איפה שהוא נמצא. אנחנו לא ממהרים, לא לתוצאה, לא לסוף התהליך, לא לנו כבר. זה קצת כמו מה שדיברנו עכשיו על תהליך, ואנחנו מסבירים שלתהליך הזה יש זמן, ויש דרך, ויש אבני דרך בתהליך הזה. ושום דבר לא קורה מהר, ושום דבר הוא לא כאן ועכשיו. וזה באמת נכון. מתחבר לפרויקט שלי, אבל זה ככה מאוד מתחבר גם לדברים שככה את תיארת כאן. אני מאוד מאוד מודה לך. השאלות שלך פתחו, אה, עזרו לי מאוד לתאר ולספר את מה שאני כל כך אוהבת ועושה. מגיל 5. איזה יופי. אם יש איזה משהו שככה הייתי רוצה לסכם ולשאול, זה אולי באמת אותה ילדה שצפתה בטיפול פלדנקרייז לאבא, ויצרה גישה חדשה בפסיכותרפיה, שאיתה היא מלווה אנשים בתהליכים של שינוי וטיפול, בעצם הכניסה דרך הטיפולים את האהבה לאבא, נכון? מאוד, מאוד מאוד. אני מאוד, קודם כל הייתה אהבה גדולה. היינו שונים, אבל הייתה שם אהבה מאוד גדולה, ולמדתי המון מכל מיני דברים שהוא עשה, חלק עשיתי הפוך, אין לי את היקיות שלו, אבל זה מעניין כי אני פיתחתי כלי אבחוני ורק בדיעבד הבנתי, קלטתי שהוא גם פיתח כלי אבחוני, הוא פיתח כלי לאבחון ציורי ילדים. הוא היה מאוד יצירתי, הוא לא שיחק איתי כדורגל, כי הוא לא יכול היה להיות אקטיבי ככה, אבל במקום כדורגל הוא שיחק עם בלון, והיכולת שלו להגמיש ולהיות רך, אה, אה, באמת, הייתה שם אהבה מאוד גדולה, והרבה הרבה הרבה בחיים, כשאני הייתי עוד בבית, ישבנו, אני קוראת ספר, הוא קורא ספר,
והיד שלי על הרגל שלו. זה הדבר שעזר לכאבים שלו מאוד. וואו, מיכל, המון תודה לך, היה מרתק, היה מלמד, ואני נשארתי עם סקרנות ועם תשוקה ורצון לבוא אלייך. מוזמנת. תודה. תודה רבה.